טוב, אני מעלה לסרטון שלי, שאני מעלה. טוב, מי שזוכר אותי, אני חוזר מה שאמרתי אתמול בשידור חי, בלייב. אני פרצ'יק שמור עצמן, פרצ'יק, קוראים לי, לא פרצ'יק, פרצ'יק, לא פרי, לא פריאל, פרצ'יק. ככה סבתא שלי זכרו לברכה, קרתה לי, סבא שלי זכרו לברכה, קראו לי פרצ'יק, ואני חוזר לקרוא לעצמי פרצ'יק. טוב, אני לפני כמה חודשים הייתי דתי, הייתי לבוש דתי, חוסם כופתרת, נכנס שחור, נעליים שחורות, מין אפור כזה כמו של הרבנים. אני יצאתי מזה. דתיות לא בשלי. ועוד מה שאני מעלה את זה גם לאינסטגרם וגם ליוטיוב. יאללה, ממשיך. טוב, אני לא רוצה להיות דתי. לא בשלי. דתיות זה לא בשלי. אני גם לא יודע כל כך לקרוא. הבנתם? אני לא יודע כל כך לקרוא, זה לא ענייני. דתיות לא ענייני. אני עדיין מאמין בעולם, אבל לא דתי. לא שומר חגים, לא שומר שבתות. מדי פעם אני הולך לי בכנסת, מדי פעם לחברים שלי בכנסת שמכירים אותי, אבל לא דתי, שומר שבת, שומר חצי שבת. יום שישי אני הולך לבית כנסת, שבוע הבא, שבת אני לא הולך, שבת לשבת. טוב, אני רוצה להגיד לכם שאני אוהב אתכם. כל העוקבים, מי שעוקב אחריי, מי שרואה את הסרטונים שלי החדשים והישנים, שהייתי דתי, אני לא רוצה להיות דתי, כי כבר אבא שלי פחות אוהב את זה, אמא שאוהבת את זה, אמא שבסדר זה שאני דתי, אבל אבא שלי פחות, ואני מכבד אותו, מכבד את אמך ואת אביך כמו בתורה. אז אני לא רוצה ללכלך על אבא שלי, שאבא שאומר לי לא להיות דתי, זה לא עושה לי טוב להיות דתי, להיות חילוני. אני בלי כיפה, הייתי עם כיפה לפני חודש. אני לא בשלי, דתיות לא בשלי, כי אני לא רוצה להיות דתי, כי אבא שלי לא מסכים. אבא שלי היה מסכים לי, אבל עכשיו פחות. כי הוא כועס עליי כל הזמן שאני חוזר בתשובה, חוזר בשאלה. לא, בוקר טוב. אז חוזר בתשובה, חוזר בשאלה. עשינו סטופ לזה. הייתי מלא. ללייבים שהייתי דתי, הייתי רוקט כמו דתיות. כמו סטטי שהייתי רוקט, שיש לי מלא לייקים שם, מלא עוקבים. אני לא רוצה דתי, לא בשבילי. אבל אני לא רוצה להיכנס לזה, לדתיות. אני יודע זה מדבר עם חברים של חב"ד, אני אוהב אותם, אבל זהו, סטופ עם זה. סטופ עם דתיות. הבנתם? אוהב אתכם. נתראה בלייבים הבאים.